השקט הזה לא מוצא חן. הופה, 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 היי! תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי! כשאתה עצוב כל כך, זה לדרך אל תשכח. תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי! אני כל כך אוהב להסתובב ולטייל בכל מקום, בכל פינה שיש בארץ ישראל. כנרת ומדבר, קיבוץ ועיר וכפר, ואז אני לוקח שיר אחד לדרך. הופה, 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 היי! תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי! שאתה עצוב כל כך, זה לדרך אל תשכח. תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי! יש לך טעות, אדוני, אין לנו שום תיבה. אל תעשי את עצמך תמימה. כל העולם מחכה לתיבה של שמשון. אבל אין לנו את התיבה, אבל אנחנו לא מצאנו אותה, אף אחד לא מצא את התיבה הזאת, על מה אתה מדבר? אתם תמצאו, לנו יש סבלנות. פתגם סיני עתיק אומר, אחרי כל לילה זורחת השמש. שנייה. תרגע אבי, תרגוע חבר'ה. יש לי את התיבה. לא, לא! יש לנו יומן ויש לנו פגישה. מתי, איפה? על הגבעה, ליד הים, לפני השקיעה. יומן תמורת תיבה. הוא מחפש מהאוויר, אנחנו נמשיך רגלית. דלית, את לא מכירה אותי, אני לא אתן לך לתת להם את התיבה. אני! מה דלית? מה את רוצה שאני אעשה? גלית, אני מצטער אל החברים שלי, אני לא יכול לקשור אותם. חבר'ה, סליחה, אני מצטער, אני מוכרח. שימי לב. תשלוט בעצמך. אני שולט, אבל קצת. אני לא מבין, אין לך אופי. כל אחת יכולה לחזור לך לאצבע. חסר לכם אם אתם עובדים עליהם. חסר לכם. מחזירים, יומן, כן? אתה לא טובה, אני אומר לך שיש לי הרגשה לא יש להם גם טובה. את התיבה וגם את היומן. יש לי... בבקשה, אמרתי לכם, עובדים עלינו. לתפוס אותם. הרגשתי את זה מההתחלה. יש לו משהו ביד. הנה הוא זרק משהו, זרק. זרוק לו את זה, זרוק לו את זה. בואנה פררה, אני במתח, אני במתח. יש כאן הודעה? נו יגאל, מה זה? סליחה שנייה ילדים, אוקיי? סליחה. מה קורה? מה? חטפו את דלית? חטפו את דלית? מי חטף את דלית? לא, אבי, הכל בסדר, תרגע. ילדים, קיבלנו הודעה חשובה, אנחנו מוכרחים ללכת לכמה דקות, מיד נחזור, החברים שלנו בינתיים יופיעו בפניכם עד שנחזור. מי חטף את דלית? אנחנו סינים, לנו יש סבלנות. את תגלי לנו את כל מה שאנחנו רוצים. פתגם סיני אומר, צוחק מי שצוחק כל הזמן. קלמנטין, כן בוס, עינויים סינים. עינויים סינים, אני אוהב עינויים סינים, אני מת על עינויים סינים.
נראה אותך עכשיו להשתמש בכוח שלך נגד האנשים הנכונים. בדיוק, במקום לקשור אותנו, נראה אותך עכשיו קושר אותם. בדיוק ככה אתה צריך לעשות. חבר'ה, תשאירו את זה לי. תחכו כאן, אל תזוזו. לא מגנה. לא יכולה מגנה. זה לא איתה. לא יכולה. מגנה. מחזיקים את התיבה מול השמש כך שקרן אור יוצרת צל על העיניים והכוח פג וחוזר אל התיבה. אני חוזר! שמים את התיבה אל מול פני השמש ואז קרן אור עושה צל על הפנים. את רואה? סיני! זה משתלם! הסבלנות של הסיני משתלמת! בוס, פתגם סיני אומר, שוב יש לנו אורחים. אבי! אבי לא! תיזהר! אבי אל תסתכל עליי! Thank you, תודה רבה, תודה רבה. דפקתי. אבי! אבי! אתה בסדר? יגאל! בררה פה, אני צריך עזרה! יגאל! בררה כאן! מהר, היומן והג'יבה אצלם, הם הלכו לחוף הים, מחכה להם שם ספינה! תלכוד אותם בים, אני תגיד. מהר! איפה אתה בסדר? היומן והתיבה? אתה יכול להחזיק עזרה? בטח, אני יכול לקרוא לכל עמיתיי הארכיאולוגים. יש מיד. בררה, יש לחפש את הדואר. אבי ודלית, בסדר? לכיוון הים, שם נפגע נלכוד אותם בים. אוקיי, חי. בואי דלית. חבר'ה, כל הכבוד. שכחתם, אה? צריך לחזור להופעה, מחכים לנו. בואו. עושה סחרחורת ולבן עושה לירה ורגל תרנגולת מעוררת בבחילה. אני נמנע מלאכול דברים שיש בהם מן הנזק, וזה כולל עוגות מרים, ביצים, זיתים ושסק. לא נוגע בכוסות שלא רחצו אותן וצלחות דביקות
שלא נגבו אותן, נזהר מאוד, ישנה סיבה לי, כי בכל מקום לי ניקיון יש חיידק פוטנציאלי. גלידה מצננת וצ'ונט עושה ורידים, והבטן מתנוונת כשסנדוויץ' לא עשים. חיידקים נמצאים על העצים ובשמיים, אני כמעט ולא נושם ולא נכנס למים, לעולם לא מפרק בפה פתוח עד שלא בודק את כיוון הרוח. נזהר באופן מדיקלי, לחיות עד 130, פחות מזה לא בא לי. מי שם מתקרב לו, נראה לי קצת חשוד, פאופס הוא מתעטש לו, אני עכשיו אבוד. לא תהיה ברירה, אני אסגור את עצמי בחדר, לא אצא שנייה אחת, גם לא בליל הסדר. אשטוף את הסבון לפני מקלחת, הרים את הטלפון רק עם מטפחת. יום יום אבדוק את חום המצח, ואם הכל ילך יפה פשוט תחיה לנצח. יום יום נבדוק את חום המצח, ואם הכל ילך יפה פשוט אחיה לנצח. אתם עדיין זוכרים, אנחנו עדיין בפארק היפהפה של אשקלון. בעיקר מצאנו את היומן ואת התיבה, ואבי כבר לא שמשון. איך אומרים? סוף טוב, הכל טוב. נו, ובאווירה רגועה זו אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להזמין שוב לבמה את להקת טיפקס בשירם אני אוהב אותך. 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 העיקר שאתה אוהב. שאני רואה אותך בצרפתית ג'דם بالعربية تغسلوني عليك.
פררה, כביש זה לא צחוק, פררה. צודק. תראו אותי! היי! השתגעת? מה קרה לכם? מה קרה? אתה רואה שלט עצור, אז למה אתה לא עוצר? בסדר, אין לי אוטו, זה בצחוק. אין בצחוק. כשרואים שלט עצור, עוצרים. אם כולם היו מצייתים לשלט הזה בארץ, היו פחות תאונות. סליחה, סליחה. עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כן שמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. איך על הכביש, בגלל נהג אחד כזה אדיש, שלא שם לב, שילמת את המחיר וזה כואב, ולא לומדים, תראו איך שכולם פה נוהגים, כאילו שירדו מהפסים, אז בואו נצעק בקול גדול. היי, עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כן שמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. רק סע לאט, חכה שהרמזור שוב יתחלף, רק סע לאט, ואם אתה פתאום כל כך עייף, אז תעצור, תתפוס תאומה קלה, תתרענן, ואל תגיד אני לא מתכוון, כי אז תשמע בקול גדול. היי, עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כן שמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. ולא לומדים, תראו איך שכולם פה נוהגים, כאילו שירדו מהפסים, אז בואו נצעק בקול גדול. ולא לומדים, תראו איך שכולם פה נוהגים, כאילו שירדו מהפסים, אז בואו נצעק בקול גדול. היי, עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כן שמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. היי, עצור. לדעתי, השבוע ירד גשם. פררה, מאיפה אתה לוקח את הרעיונות האלה? תסתכל למעלה, עשירית ענן אין. אני יודע מה בלבל אותו. הוא פגש את רחלי חיים ואת בני נדלר מאחורי הקלעים, והם ישירו בפנינו את קשת בענן. מתוך ההצגה, מה עושות האיילות? בני נדלר, רחלי חיים. בשמיים ראיתי קשת, היא עמדה ממש מול הרחוב, ורציתי אליה לגשת ולראות אותה מקרוב, והתחלתי ללכת ועליתי על ראש הגבעה, אך ככל שהתחלתי ללכת הקשת לא התקרבה. אופי אופי יפת כנפיים, אופי אופי אל המרום, אל הקשת אשר בשמיים, ומסלילה ברכת שלום. היא עמדה במרום רקיע,
מצוירת על עננה, אז ידעתי שלא אגיע, ושלחתי אליה יונה, והתחלתי ללכת, ועליתי על ראש הגבעה, אך ככל שהרחקתי ללכת, הקשת לא קרבה. אופי אופי יפת כנפיים, אופי אופי אל המרום, אל הקשת אשר בשמיים, ומצלילה ברכת שלום. אופי אופי יפת כנפיים, אופי אופי אל המרום, אל הקשת אשר בשמיים, ומצלילה ברכת שלום. שלום, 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 שלום. אופי אופי יפת כנפיים, אופי אופי אל המרום, אל הקשת אשר בשמיים, ומצלילה ברכת שלום. אופי אופי יפת כנפיים, אופי אופי אל המרום, אל הקשת אשר בשמיים, ומצלילה ברכת שלום. תודה רבה. היינו רוצים להזמין אל הבמה את פרופסור עמיקם. תודה רבה, באמת, כל הכבוד. מה, איפה אני נמצא? וואו, כמה ילדים. פרופסור, הנה לך התיבה והיומן. התיבה והיומן, תודה רבה לכם. יכול להיות שקוראים לך גם נתנזון? יכול להיות? בלי הכובע, אני נתנזון. עם הכובע אני פרופסור עמיקם. אנחנו רוצים להודות לאורחים הנפלאים שלנו, לעיריית אשקלון שמאוד עזרה לנו השבוע, למחלקת תרבות ואירועים של אשקלון, לחני נחמיאס, לבני נדלר ורחלי חיים, לדרור טפליצקי ולג'ינג'י גולדברג, דודו זר ומוצי אביב, ולדועה שלנו, להקת טיפקס, עוזי הדועה. תודה רבה לכם ילדות וילדים, מאוד מאוד נהנינו. בואו איתנו וחזק. הופה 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 היי, שיריתנו את ההופה הופה היי, שהפרס הוא כל כך, זה לדרך אל תשכח, שיריתנו את ההופה הופה היי. הופה לא הרגשנו איך הזמן עובר, הופה וצריך ללכת למקום אחר, סוף למסיבה ומי שכאן את ההופה היי בקול ישיר איתנו, הופה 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 היי, שיר איתנו את ההופה הופה היי, שהפרס הוא כל כך, זה לדרך אל תשכח, שיר איתנו את ההופה הופה היי. הופה אל הנגב או אל הגליל, הופה צליל גיטרה מנטולים הרחבים, ואז אני נרגש כל פעם מחדש שכל הילדים שרים איתי ביחד, הופה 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 היי, שיר איתנו